هاي خيري خانس موتكين إيه اليوم كيبات لي بدوار את החבילה מלוטקרית إيه של חודש נובמבר 2015. בואו נפתח. אוווה, בוא נראה מה יש פה. דבר ראשון, תחפושת של בטמן, לא? של צבי הנינג'ה. שרדר שיידס, משקפיים של שרדר. גדול, אבל שתהייתי יכולה על זה. הופ. מפלסטיק. פשוט. משקפיים. נו. לא עושה זום. טוב. משקפיים של ויאקום אינטרנשיונל. טוב. נחמד. מה ניקח, מה ניקח? הופ. סיכה של לוטגייט נובמבר 2015 קומבט. נראה כמו שנלקח מסגנון של פולאוט. כנראה הם עיצבו בעצמם איזה משהו. אין לי מושג מה אני אעשה עם זה. סליחה שאני בכל כך שקט. כולם ישנים. בוא נראה מה יש לנו פה. Made in China. China. The Hunger Games Mockingjay. סיכה של משחקי הרעב של הסרט החדש. Very nice. נראה לי אני אמכור את זה טוב ב-eBay או משהו. ופה. Blizzard cute but deadly. Serious one figures. יש פה סדרה. טוב, בוא נפתח. נראה את מי קיבלנו. אני פותח בלי להרוס את זה. איי, איי, מה עשה? לא רואים כלום, מה שזה מחזיר אור. טוב, זה המספר עם אופ שנייה. זה ריח, אלוהים. וואו, מגניב. חזק ביותר. נו, תעשה זום כבר. תתמקד. הופה. גדול. שיער זז. ומה זה? אתה עומדת עליו או משהו כזה. איפה הרגל שלה? אה, מתחברת פה. זה בעצם נראה ככה. רגע, עד שאני אציא את זה עכשיו שעה וחצי. ככה? טוב.
מוחמד ו... וון בוי בבל הד. וולט נאמבר 111 וולט בוי בבל הד will permanently increase your skill and stats. Voltic Industries Femme. גדול. וולטק. הופה. או, זה זז. ענק. שים אותך פה של קוד. שמור לנו על הקופסה. יש לנו גם The Gift of Geek. From Lootcrit. Happy Holidays, Looter. We gift your loot to someone. ממש נותן במתנה. שמשיכו לחלום. מדבקות? תהיה אללה. קיוט בדדלן, אני לא מכיר אפילו את הסדרה. אה, זה לא מדבקות, זה מגנטים. מדבק, מגנטים. מה נעשה עם זה לעזאזל? וזה פשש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